בוקר טוב לחברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ. בוקר טוב. את קוראת לראש הממשלה בנימין נתניהו לדווח במליאת הכנסת על המצב בשטחים. יש משהו שאת לא יודעת? מה לא ברור לך? בהחלט אני לא יודעת. אני לא יודעת האם ראש הממשלה נתניהו אריה מתכוון להמשיך באותה מדיניות של לטמון את הראש בחול, כמו שהוא עשה בשנים האחרונות ובחודשים האחרונים, ולהציע כל פתרונות שהם קוסמטיקה. כמו עכשיו, כשהחלה המאומה, אז פתאום מעבירים את אותם 100 מיליון דולר שישראל החרימה אותם כספי מיסים שעוקבו, או שראש הממשלה מתכוון למכות בצעדים בוני אמון, אבל שלא מדובר... מה למשל? אילו צעדים? אני אגיד, עד עכשיו הצעדים בוני אמון של ראש הממשלה היו רטוריקה. רטוריקה גבוהה, דהיינו, נאום בר אילן, אבל בפרקטיקה גם המשיכו לבנות במזרח ירושלים, גם עשו פעולות תג מחיר, ממשלה שעושה פעולות תג מחיר, שמחליטה על בנייה ב-E1 בעקבות ההליכה של הפלסטינים בשטחים, ממשלה שעוצרת, או מדינה שעוצרת אסירים אחרי שהם שוחררו בעסקת שליט, וזה גם תוצאה, אתה יודע, של שנים של כיפרון מדיני. אז אם ראש הממשלה מתכוון להמשיך ולהתבוסס בביצה הקואליציונית, ורק לייצר הצהרות של מחויבות לנאום בר אילן. אבל עכשיו זה לא רק הצהרות, הוא מינה וסיכם עם ציפי לבני שהיא תנהל את המסע ומתן, ואנחנו יודעים שעמדותיה של לבני היא שיש להקים את מדינת פלסטין. טוב, נו באמת. היא קיבלה את המנדט. אריה, יכול להיות שהיא קיבלה את המנדט, אבל המפתח הוא בידיו של נתניהו. ראש הממשלה, אני נפגשתי איתו לפני מספר שבועות. ראש הממשלה נתניהו רוצה מסע ומתן נצחי. הוא לא באמת רוצה כאן שאחרי 46 שנות כיבוש המצב ימשיך להיות כמו שהוא. אנחנו, המתנחלים יתנכלו לפלסטינים, יהיה להם יחס סלחני וזה יעבור לסדר היום. יהיה כאן כיפאון מדיני. לא יתנו לפלסטינים לבנות בשטחים שבשליטה פלסטינית והכל ימשיך לעבור לסדר היום וכל הזמן יגידו אצלנו שהנושא המדיני הוא לא חשוב והביצה הקואליציונית יתעסק בשוויון בנ נטל בשטות הזאת, במקום להתעסק בדברים שהם הקרדינליים והקריטיים לעתיד מדינת ישראל. כמה זמן ראש הממשלה נתניהו יציע לנו שלום מדומיין כדי לנסות ולקדם קואליציה? מה בדיוק תעשה ציפי לבני? היא תלך, תחזור, היא תצטלם, היא תתנהל. הרי ראש הממשלה, וזה אני התרשמתי מהפגישה איתו, לא מתכוון להקפיא התנחלויות, לא מתכוון לוותר על שטחים, לא מתכוון לחלק ריבונות בירושלים, ובוודאי שהוא לא מכניס במסגרת קווי היסוד של הממשלה שלו את המחויבות הבסיסית העקרונית לעקרון שתי המדינות. אז יש כמה... אבל יבואו האמריקאים, הנשיא אובמה בדרך אלינו כבר, וידוע ששר החוץ החדש, ג'ון קרי, מאוד מאוד רוצה להטביע את חותמו בהשגת הסדר בינינו לבין הפלסטינים. אין לך שום ציפיות גם מהבית הלבן? בוודאי שכן, הרי יש לי ציפיות גם מהבית הלבן, ויש לי ציפיות גם מאיתנו, מאותו מחנה שוחר שלום, שפוי עדיין במדינת ישראל, אבל את יודע, ישנם מהלכים שלעיתים יוצאים מכלל שליטה. אני חושבת שיש אינטרס לשני הצדדים, גם לאבו מאזן וגם לישראל, לא להעביר את השטח. יש אינטרס לשני הצדדים, את יודע, להוריד את גובה להבות, אבל לעיתים יש דברים, את יודע, חסר איזה גץ שמצית את התבירה. ולכן אני ביקשתי עם ראש הממשלה נתניהו שהתייצב השבוע במליאת הכנסת, אני פניתי ליושב ראש הכנסת, חבר הכנסת בנימין אליעזר. הזמני כמובן, כן. הזמני, כן, שדיבר עם ראש הממשלה. אני חושבת שראש הממשלה חייב הסברים לכנסת, אמנם זו ממשלת מעבר, מה עושים? אסירים שובתים רעב, אסיר מת במעצר, צריך למנוע את ההסלמה הזו, יש רק דרך אחת, אין נוסחאות קסם, יש רק דרך אחת, הרי יש רק נוסחה אחת להפגת המתח בשטחים, וזו פתיחה מיידית של מסע ומתן מדינים הפלסטינים, לא מסע ומתן לשם ניהול מסע ומתן, מסע ומתן שמדינת ישראל תצטרך לבחור האם היא רוצה כיבוש או היא רוצה דמוקרטיה, ואם רוצים דמוקרטיה, הגיע הזמן לסיים את הכיבוש. זהבה גלאון, אני מודה לך מאוד, בוקר טוב. תודה רבה, בוקר טוב.